שלום לכולם. זוהי דוקטור ג'ודי ברודר, אני דוקטור דנה פוגאץ', שאנחנו בחרנו לדבר על שני נושאים, גם קשורים אחד לשני וגם נפרדים. הנושא הראשון הוא הודעת חוץ של נאשם. הנושא השני הוא כלל הפסילה הפסיקתי, או במילים אחרות, מתי אפשר לפסול הודעה שהוצגה בבית משפט. נפתח בהודעת החוץ. אכן. הודעת חוץ של נאשם זה מקרה שבו הנאשם מודה שעבר את העבירה, אלא שההודעה נאמרת מחוץ לבית המשפט, והנאשם אינו חוזר אליה בבית המשפט. סעיף 12 לפקודת הראיות קובע את הכלל, והכלל הוא שהראיה הזו היא קבילה. היא תמיד קבילה. הנאשם שהודה בביצוע הראיה, הראיה הזו תמיד קבילה נגדו. התנאי היחיד הוא שבית המשפט צריך לוודא שהיא נאמרה חופשית ומרצון. השאלה שנשאלה למעשה במשך כל השנים בבית המשפט, מה המשמעות של חופשית ומרצון? מה נקודת המוצא? במשך שנים ההלכה הייתה מאוד מאוד ברורה. נקודת המוצא היא מהימנותה של ההודיה. אנחנו לא רוצים ליפול במקום של הודיות שווא, שאנשים מודים במעשים שהם לא ביצעו אותם. ואז נשאל, אוקיי, איך אנחנו נדע שאכן המדובר בהודיה שהיא אמיתית, שאינה שקרית? היו שתי גישות במשך שנים. גישה אחת אמרה, יש לנו גישה פורמליסטית, אובייקטיבית. ברגע שהופעל אמצעי פסול, יש חשש שמא ההודיה אינה הודיית אמת, אלא הודיית שווא, ואנחנו נפסול את אותה הודיה. הגישה השנייה הייתה גישה סובייקטיבית, זאת אומרת, לא די לבחון את האמצעי. בואו נבחן האם בכלל זה השפיע על אותו נאשם, על אותו נחקר. ואם זה לא השפיע, לא נפסול את ההודיה. רק באותו מקום שהייתה השפעה של האמצעי הפסול, רק אז אנחנו נפסול את ההודיה. במשך השנים התפתחה כמובן גם גישת ביניים, שאמרה, בדרך כלל אנחנו לא נפסול, רק במקרים קיצוניים אנחנו נפסול את ההודיה. כל זה היה לפני הלכת יששכרוב. דנה, את רוצה לדבר איתנו קצת על ההלכה, מה היה, מה היו עובדות פסק הדין? יששכרוב, כוכב ההחלטה החשובה הזאת, היה חייל עריק מהצבא. כאשר הוא נתפס בעריקותו וביקשו ממנו להתפשט לצורך המעצר, נפלה מגופו חבילת הסמים. כשהוא ראה את חבילת הסמים שנפלה, הוא גם התחיל לדבר וסיפר לחוקרים שהוא גם, לא רק שהוא מחזיק בסמים, אלא שהוא גם השתמש בסמים קודם לכן במהלך שירותו הצבאי. החוקר עזב את החדר, יצא והתקשר לממונה, הממונה אמר לו לעצור את יששכרוב, וברור לנו שמבחינה פורמלית באותו רגע קמה לו זכות ההיוועצות עם עורך דין. אבל זכות ההיוועצות הזו לא ניתנה לו. החוקר חזר לחדר, חקר את יששכרוב במשך שעה וחצי נוספות, ורק אז הודיעו לו בעצם שהוא עצור ויש לו זכות לדבר עם עורך דין. ולכן נעלתה פה השאלה, גם מכוח סעיף 12, וגם, כמו שנראה, אולי מכוח כלל פסלות. אכן. אז מכוח סעיף 12, בייניש למעשה עושה לנו פה מהפך בתוך סעיף 12. היא יוצרת ואומרת, רגע, שלב ראשון בואו נבחן בכלל מה עומד מאחורי הסעיף היום. כשהיום כבר יקבל חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, השתנו התפיסות שלנו על זכויות של נחקרים במשפט הפלילי, על זכויות של נאשמים. בשלב הראשון אומרת בייניש, נפל דבר. לא עוד לבחון את השאלה האם ההודיה היא מהימנה או אינה מהימנה. סעיף 12 מבחינתנו היום נועד להגן על דבר אחד, על זכויות נחקרים. זו המטרה העיקרית ולמעשה המטרה הבלעדית של סעיף 12. ברגע שעברנו את השלב הזה שמשנה לנו בייניש את התפיסות אודות סעיף 12, היא אומרת אבל איזה זכויות? הרי לא כל זכות. ואז היא מונה שתי זכויות נחקרים שבמידה ואופרו, הדבר יוביל לפסילת ההודיה מכוחו של סעיף 12. הזכות האחת היא הזכות למעשה לשלמות הגוף של הנחקר וגם שלמות הנפש. היא אומרת, מהי למעשה אמצעי חקירה פסול, אמצעי שאו שהוא פוגע פיזית בגופו של הנחקר, או אמצעי שמבזה את הנחקר, משפיל אותו, מעבר למה שמתבקש גם ככה בחקירה, כי שתינו הרי יודעות שחקירה זה הליך שהוא משפיל, הוא מבזה. אז מעבר לזה, אם יש אמצעים שננקטים, מעבר למה שנדרש כדי לקיים את אותה חקירה. האם זה היה ביששכרוב, האם מישהו פגע בגופו, השפילו אותו? לא, ממה שראינו לו, פשוט לא נתנו לו את זכות ההיוועצות. ואז עוברת בייניש ואומרת, יש לנו תנאי נוסף, זכות נוספת של נחקר שעליה מגן סעיף 12, וזו הזכות לאוטונומיה של הרצון החופשי. שאדם שמודה, יודע מתוך חופש הבחירה שלו לבוא ולהודות בביצוע עבירה, ולא משום שהופעל עליו אמצעי פסול. השאלה היא מה קרה כאן. אמרנו, יששכרוב הודה משום שלא נתנו לו להיוועץ עם עורך דין. שהרי מה עורך הדין היה אומר לו? מה הדבר הראשון שאנחנו אומרים לאדם שנחקר? על מה תשמור? שתוק. תשתוק, תשמור על זכות השתיקה. האם זה הופר כאן? במקרה הזה כן. אבל אז בייניש בודקת את העובדות הקונקרטיות של יששכרוב. ואומרת, אתם יודעים מה? זה לא נורא, כי מה אני מגלה?
שכעבור יום, כאשר יששכרוב כן ניתנה לו זכות ההיוועצות עם עורכת הדין, עורכת הדין אמרה לו, כפי שאנחנו היינו אומרות, אל תשתף פעולה, אל תדבר, תשתוק. היא אמרה לו את אותם הדברים, אבל מה עשה יששכרוב? נכנס לחדר החקירה ושוב התוודה על אותם הדברים שנאמרו. לכן קובעת בייניש, בין אם זה לפי הגישות שהיו בעבר לסעיף 12, בין אם זה על פי הגישה הקיימת היום, על פי כל הגישות, סעיף 12 במקרה הזה לא חל, ההודעה שלו הייתה חופשית ומרצון. אבל אנחנו יודעות שההלכת יששכרוב לא זכתה לשם הלכת יששכרוב בזכות סעיף 12, עם כל הכבוד, אלא דווקא בזכות הדוקטרינה של הפסילה הפסיקתית. דנה, את רוצה אולי להציג את הדוקטרינה הזו שפותחה בפסק הדין? כן, בית המשפט במקרה הלכאורה קטנצ'יק הזה, לקח לעצמו את הסמכות לפסול ראיות מכוח כלל פסילה, שהוא כלל פסילה פסיקתי, כלומר רק מכוח סמכותו התבועה של בית המשפט. כשיש לנו הרבה מאוד אבל שלבים ומבחנים שצריך לעמוד בהם כדי לפסול ראיה מכוחה של ההלכה שנקבעה כאן. קודם כל, בשלב הראשון בית המשפט צריך להחליט האם בכלל הראיה הזו הושגה שלא כדין, כיוון שיש לנו הרבה מאוד אמצעים לגיטימיים שיכולים להיראות למישהו כתחבולה אולי, אבל הם לגיטימיים, ואז לא ידובר על כך שהראיה הושגה שלא כדין. מותר לפעמים לשוטרים, לחוקרים, לשקר, והשקר הזה יהיה שקר לגיטימי, לא על זה אנחנו מדברים. הסף הראשון הוא סף הושגה שלא כדין. רק אם הראיה הושגה באמת שלא כדין, אז נעבור לבחון את השלב השני. כשבשלב השני צריך לבחון האם ההשגתה של הראיה שלא כדין גרמה או תגרום לפגיעה מהותית בזכותו של הנאשם להליך הוגן. כיוון שלא כל השגה של ראיה שלא כדין באמת תפגע בזכותו של הנאשם להליך הוגן בצורה כל כך חמורה. מילים קשות, מילים מהותית, קשות, מה זה אומר? ובעיקר מילים מאוד מעורפלות. מאוד. מאוד. ולכן בית המשפט קבע שלושה מבחנים, או מבחני עזר, okay. שיעזרו לבית המשפט להחליט האם באמת מדובר בו בפגיעה מהותית או לא מדובר בו בפגיעה מהותית. כשמבחן העזר הראשון הוא המבחן של אופיה וחומרתה של אי החוקיות שהייתה כרוכה בהשגת הראיה. מה זאת אומרת? למשל, האם מדובר היה בזדון או בתום לב? ברגע שמדובר בפעולה של הרשויות שהיא אולי קשה, אבל היא פעולה בתום לב, ממילא יורדת פה הפגיעה בהליך ההוגן של הנאשם. המבחן השני ומבחן ההשפעה של אמצעי החקירה הפסול על הראיה שהושגה. זה מאוד דומה למה שאת אמרת קודם. עורכת הדין הוא לא התייעץ איתה, לאחר מכן הוא התייעץ איתה, והוא חזר ועשה בדיוק אותו דבר. כלומר, כן. מידת ההשפעה על הפעולה שלו היא מידת השפעה לא קיימת. והמבחן השלישי שיש לנו זה מבחן הנזק מול התועלת החברתיים הכרוכים בפסילת הראיה. פה למשל יכול להיכנס לנושא של חומרת העבירה שנזנח לאחר מכן. יששכרוב, בסך הכל מדובר על עבירת סמים מאוד מאוד קלה. לא מדובר נכון. פה על משפט רצח, אין פה קורבנות. אף אחד לא ייפגע במידה מהותית אם יששכרוב יזוקה. אז מה קבעו? העניין הוא שיששכרוב כבר לא היה משנה מה שקבעו, בגלל שיששכרוב עצמו כבר סיים את שירותו הצבאי שנים רבות קודם לכן, ובית המשפט רק היה צריך להכריע בהלכה. ולכן חשוב יותר מה קרה בעתיד, ואולי באמת את רוצה לספר לנו על פסיקה משמעותית בנושא הזה. כן, אין לנו הרבה פסיקה בבית המשפט העליון, אנחנו נתייחס לזה גם בהמשך, אבל בואו ניקח כדוגמה פסק דין אחד למעשה שהיינו בסוגיה לאחר יששכרוב, פסק הדין בעניינו של אסף שי. שם דובר היה בנהג מסעית, כאשר הרכב שלפניו מעט כדי לפנות שמאלה, רכב פרטי, נהג המסעית מסיבות שכרגע לא ברורות לנו, לא שם לב, כשהוא שם לב זה כבר מאוחר מדי, הוא מתנגש ברכב, מעיף אותו למסלול הנגדי, שם פוגע באוטובוס מלא בילדים, האוטובוס מעיף את הרכב חזרה לאותו מסלול, שם הוא מתנגש במכוניות נוספות, בקיצור טרגדיה איומה, תאונת שרשרת, רבת נפגעים, הרוגים, פצועים וכיוצא בזה. השאלה כמובן, מה קרה עם אסף שי? למה הוא לא עצר? לא יודעים. חקירה שחוקרים אותו, הוא לא אומר מה הניע, מה קרה, מדוע הוא לא שם לב לכך שרכב לפניו עוצר. כעבור חודשיים, אסף שי מגיע לבית המשפט כדי לקבל בחזרה את הרישיון שנפסל מנהלית. תופס אותו שם שוטר, ואומר לו, אתה יודע מה, אולי תבוא אלינו למשטרה ככה להמשך חקירה. אסף שי אומר, בסדר, הוא לא עצור, שום דבר מגיע לחקירה. כשמתחילה החקירה, הדבר הראשון שאסף שי אומר, אני מבקש להיוועץ עם עורך הדין. אבל החוקר לא עושה את זה, והוא ממשיך לשאול אותו. ואגב, אותה חקירה אומר אסף שי כך.
אני, אגב הנהיגה, הדלקתי סיגריה. כשהדלקתי סיגריה, הפניתי את מבטי למושב של יד הנהג, שם הייתה מצויה מפה, עיינתי באותה מפה כדי לראות לאן אני נוסע, באותן דקות ספורות, לא ראיתי בכלל שהרכב עצר, ומכן קרתה התאונה. בהתבסס על הודעה הזו, בוגש כתב האישום, ואסף שי מורשע בהריגה. אחת מעבירות ההמתה החמורות, עבירה שדינה עד 20 שנות מאסר. הוא מערער לבית המשפט העליון, ובית המשפט העליון קובע במקרה הקונקרטי הזה, אני פוסל את ההודעה. אני פוסל את ההודעה, אבל העובדות כאן מאוד מאוד מיוחדות, הן קיצוניות, נכון דנה? כלומר, זה לא איזשהו מקרה רגיל, בכל זאת הבן אדם לא עצור. החקירה, התאונה הראה חודשיים לפני כן. לא הייתה איזושהי בהילות שבעטייה הייתה הצדקה שלא להמתין לאורך הדין. הבן אדם יוצג על ידי עורך דין כבר במשך חודשיים אפשר היה להמתין, והשופטת בייניש פוסלת את הראיה. אבל האם היא מזכה אותו? לא, היא לא מזכה. הוא מורשע בעבירה של גרם מוות ברשלנות. כלומר, אנחנו עדיין נשארים עם הרשעה. עדיין נשארים עם הרשעה אפילו באותו סוג של עבירה, כן? כלומר, עבירה אשר פוגעת בערך החברתי של חיי האדם. העונש המקורי שהוטל עליו גם ככה היה עונש שהתאים לכל אחת משתי העבירות האלה, 18 חודשי מאסר. אבל אני חושבת שלך, דנה, יש דוגמה אולי אפילו עוד יותר קיצונית מהדוגמה הזו. כן, הדוגמה אחת, אולי הדוגמה הקיצונית ביותר היא הדוגמה של יוני אלזם, שזכה להיות מזוכה מעבירת רצח לאחר מותו. יוני אלזם בעצם הודה בעבירת הרצח בעקבות שיחות עם מדובבים. והמדובבים לא הסתפקו בלנסות ולהוציא ממנו את הסיפור, הם גם בעצם מנעו ממנו להיפגש עם עורך הדין. המדובבים? המדובבים שכנעו את יוני אלזם שעורכי הדין שאיתם הוא אמור היה להתייעץ, ממש לא כדאי לו להתייעץ איתם, הוא הקשיב משום על המדובב ולא לכל השכל הישר, ואכן לא נפגש ולא דיבר עם עורך הדין. ובמקרה הזה בית המשפט קבע שמדובר, לא רק שמדובר בפעולה שהיא פעולת חקירה שלא כדין, אלא מדובר בפגיעה מהותית בזכות של נאשם להליך הוגן, ולכן הוא מזכה את יוני אלזם. רק ש... יש שהוא מאפיין אבל מאוד יפה שייחודי ליוני אלזם, זיכרונו לברכה. כלומר, יוני אלזם מזוכה לאחר מותו, כשכבר אין חשש שאותו אדם ישוב ויבצע עבירות חמורות כגון עבירת הרצח. נכון. מה שרציתי אבל לשאול אותך, זה עד עכשיו אנחנו דיברנו רק על ראיות שהושגו באמצעים פסולים. מה קורה אבל במקרה שבו בעקבות האמצעי הפסול הזה, כן. מתגלות ראיות נוספות. יש לנו כבר שרשרת, נכון. של ראיות שאחת מתגלה בעקבות השנייה. כאילו מה קורה עם פירות העץ המורעל, את אומרת? את העץ אמרנו שהוא אסור, אבל מה קורה עם הפירות? היה לנו מקרה מאוד מאוד מעניין בתחום הזה, המקרה בעניינו של איתן פרחי, שמתחיל אגב בסיפור שונה לחלוטין ובעבירה שונה לחלוטין, בקורבן שונה לחלוטין. אנחנו מתחילים עם הרצח של עורכת הדין ענת פלינר, למי שזוכרת, בטח זוכרת אותו, רצח תמוע של עורכת דין אזרחית, נורמטיבית לחלוטין, ללא סכסוכים, שערב אחד נדקרת בפתח ביתה והדוקר נעלם. המשטרה במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, כשנתיים, חוקרת את הרצח הזה ואינה מוצאת מי ביצע את הרצח. מה שידוע למשטרה ולא ידוע לנו האזרחים, שעוד באותו ערב אחד השכנים מתקשר ואומר למשטרה, תקשיבו, אני ראיתי גבר הולך ברחוב, גבר או איש הולך ברחוב, ומשליך לתוך הפח הסמוך לביתי משהו, אני לא יודע מה. המשטרה ניגשת לאותו פח, מוצאים כפפות וסכין, ועל הסכין דם הקורבן. DNA של ענת פלינר, אנחנו יודעים, הגענו לכלי הרצח, הציבור לא יודע את זה, המשטרה יודעת. אבל בנוסף ל-DNA של ענת, יש שם גם DNA של הרוצח עצמו. אבל זה לא מקדם אותנו במשך שנתיים. משום שאם הרוצח לא נמצא בתוך המאגר שלנו של ה-DNA, אז גם יש לנו DNA, אין לנו את השם, למי הוא שייך, למי אנחנו משייכים את ה-DNA הזה. המשטרה בצער לה, כעבור שנתיים, החליטה לנקוט באיזשהו אמצעי חקירה לא שגרתי. היא יוצרת איזושהי טריטוריה שלא ברור מה היו הקריטריונים שקבעו לה של אנשים, כשהיא מבקשת מאותם אנשים, אלה הם שכניה של הקורבן, אם אפשר שהם יבואו ויבצעו דגימת DNA כדי לבדוק, לשלול את העובדה שהם אינם הרוצחים. אנשים כמובן לא יודעים על אותן כפפות וסכין המרצחים. אגב, על פי החוק, על פי חוק החיפוש, חוק סדר הדין הפלילי, חיפוש בגוף חשוד, במקרה כזה, במקרה שבו המשטרה נוטלת דגימה ממי שאינו חשוד, החוק קובע מפורשות, אסור למשטרה לעשות בדגימה הזו שימוש כלשהו.
הדבר גם נאמר מפורשות לשכנים. כלומר, המשטרה חותמת, היא נותנת להם טופס, שבו נכתב כי הם מסכימים, כלומר, הדגימה ניתנת על פי הסכמתם, אבל הם מסכימים שהבדיקה תיעשה רק ביחס לרצח של ענת פלינר. וכך קורה. הדגימות האלה מגיעות למעבדה במשטרה, למעבדה הפורנזית, שנתיים אחרי הרצח. למה חשוב ששנתיים? כי לאף אחד אין באמת את הזמן או את הדחיפות להתעסק איתם. זה יושב שם שלושה חודשים. כעבור שלושה חודשים, ראש המחלקה הפורנזית מחליטה שהגיעה העת, מתחילה להוציא את הדגימות ולהריץ אותם אל מול הדגימה של ענת פלינר. היום הסיטואציה הזו כבר לא תהיה, כי היום הכל ממוחשב, היום פשוט היו מריצים את זה, והמחשב היה בודק, אבל אז נדרשה באמת איזושהי מלאכת מעין ידיים של אותה חוקרת. היא משווה את הדגימות והיא לא מוצאת את הרוצח של ענת פלינר. אבל כשהיא מסתכלת על אחת הדגימות האלה, היא אומרת, אני מכירה את זה. אני מכירה את ה-DNA הזה. זה DNA של אנס סדרתי. לוקחת את הדגימה, מוציאה תיק פתוח של חקירת אונס של שלוש קורבנות צעירות על ידי עבריין מין סדרתי שהשאיר שרידי זרע בכל המקומות האלה, לכן יודעים בוודאות שזו אותו אנס, אבל לא יודעים מי הוא. ואומרת, בינגו, השכן הזה הוא למעשה האנס הסדרתי, אבל אסור לי להשתמש. כי מה אמרנו שעל פי החוק הרי? אסור להשתמש בזה. ברגע שלקחת את הדגימה, מותר לך לבדוק אותה רק ביחס לרצח של ענת פלינר, ולא דברים נוספים. אוספים עכשיו למעשה את כל המנהלים של מערכת המשפט בישראל, היועץ המשפטי, ראשי הפרקליטות, ראשי המשטרה, מתלבטים מה לעשות. במשך שלושה חודשים הדגימות האלה יושבות במאגר המשטרתי, זה לא בהול, הרי אמרנו, הרצח של ענת פלינר בוצע כשנתיים לפני כן. כשמתפנה הזמן, פונה ראש המכון, הגברת זמיר, מוציאה את הדגימות ומתחילה לבדוק אותן אחת לאחת. היא לא מוצאת את הרוצח של ענת פלינר, אבל פתאום היא רואה שאחת הדגימות מתאימה לתיק פתוח של אנס סדרתי. עבריין מין שמבצע עבירות מין חמורות, אונס, מעשה סדום בקטינות, בנשים צעירות, אומרת, בינגו, ה-DNA הזה מתאים. אבל הרי אסור להשתמש בו. לגמרי, נכון, אסור להשתמש בו. היא לא יודעת מה לעשות. היא מכנסת את כולם, את היועץ המשפטי לממשלה, את ראשי הפרקליטות, את ראשי המשטרה, ושואלים מה נעשה, אסור להשתמש בראיה הזו. מחליטים לזמן את איתן פרחי למחרת לחקירה במשטרה. מזמינים אותו לחקירה, הוא מעשן סיגריה, לוקחים את בדל הסיגריה, מוציאים ממנו ראיה DNA. מה שאת שאלת אותי, ראיה נגזרת. לא ה-DNA הראשון שלקחו על הרצח של ענת פלינר, יש לנו ראיה חדשה. סביב זה מתחילים לאסוף ראיות נוספות. קודם כל מתיחים בו את האשם. והוא, במקום לזעוק את חפותו, במקום לומר, אוקיי, זה לא אני, בואו מסדר זיהוי, בואו תבדקו, אינו משתף פעולה, מסרב להשתתף במסדר זיהוי, מסרב לתת דגימת DNA חדשה, לא משתף פעולה. הבנות מתבקשות לזהות אותו על פי התמונות. המראה שלו החיצוני אכן תואם למה שאז תיארו הבנות. דובר בילדה בת 15 שנאנסה אונס ברוטלי, נערה בת 20 שבוצע במעשה סדום וכאלה. מוצאים בנוסף, הבעיה שהייתה בתיק הזה, שהעבירות בוצעו באזורים שונים בארץ. אותו DNA, אותו זרע, אבל במקומות שונים לחלוטין לא מצאו חוט מקשר. הסתבר שאותו איתן פרחי הוא שיפוצניק, ובמקומות האלו באמת היה לצורך עבודות שיפוץ בבתים שונים, ומאכנים את הטלפונים הסלולריים שלו. השופטים פה אחד מסכימים, הלכת יששכרוב, חייבים לפסול את ראיית ה-DNA שנלקחה ממנו לצורך בדחינת הרצח של ענת פלינר. זה לא קביל. השאלה שהתעוררה, מה קורה עם הראיות הנגזרות שאספנו לאחר מכן? עם ה-DNA מבדל הסיגריה, מה קורה עם היכונים של הטלפונים הניידים, עם ההתאמה, עם שאר הראיות. הטענה של פרחי הייתה מאוד ברורה. המדובר באותו עץ. אותו עץ אסור. הראיה הראשונה של רצח ענת פלינר הוא שנתן את הפירות האלו. ולכן הכל פסול. מה אומר לנו בית המשפט? בית המשפט קובע את ההלכה כך. הלכת יששכרוב אינה חלה על פירות העץ האסור. היא חלה רק על אותה ראיה עצמה, שהוצאה באמצעים פסולים. לכן אני פוסל את הראייה הראשונה של ה-DNA, אבל אני מקבל את הראיות הנגזרות האחרות. כמובן, בית המשפט עדיין יש לו את הסמכות בעתיד לבדוק האם לפסול גם ראייה נגזרת כזו או אחרת, אבל לא ככלל גורף, אלא להשאיר את זה לשיקול הדעת של בית המשפט בערכאה דלמטה. אבל יש ייחוד נוסף של עניין פרחי, שאני שמה עליו מאוד כמובן את הדגש, וזה הנושא של הקורבנות. זה פסק הדין היחיד שבו יש התייחסות מפורשת לקורבנות, כשהשופטת חיות אומרת שההליך אין משמעותו רק הגינות כלפי הנאשם, אלא גם כלפי נפגעי העבירה והציבור בכללותו.
איך אנחנו כציבור היינו מרגישים? איך השלוש נפגעות שלו היו מרגישות אם הוא היה יוצא לחופשי רק בגלל הפגם הטכני הזה? ממש. הרי כולנו היינו מתקוממים כנגד זה. ולכן הנקודה באמת המרכזית שיש פה בפסק הדין שמאבחנת אותו אולי ממקרים קודמים, זה החומרה של העבירות, ההימצאות של נפגעות ספציפיות, ולא סתם בית המשפט שם את הדגש על אותה ילדה בת 15 שהולכת לתומה בערב הביתה ומוצאת את עצמה נאנסת בידי פרחי. כן, והנושא של קורבנות העבירה זה בהחלט לב העשייה שלך ולב הדאגה שלך. אז אולי אנחנו נסיים דווקא בפסק דין חדש, אבל בנושא ישן שמלווה אותנו כבר 10 שנים, הנושא של הרצח של תאיר רדה בקצרים, וכמובן פסק הדין החדש שניתן בעניינו של רומן זדורוב. אנחנו מתחילים בשנת 2006, כאשר נערה בת 13 יושבת עם חברותיה בחצר בית הספר, אומרת שהיא נכנסת שנייה לשתות מים בברזייה ונעלמת. עד שעות הערב המאוחרות לא מוצאים אותה, לבסוף מוצאים את גופתה שסועת צוואר ודקורה בגופה כשהיא נעולה בחדר השירותים בבית הספר. רומן זדורוב, שעליו כולנו מדברים עכשיו, למעשה מוזמן לחקירה רק עבור 4 ימים, כלומר הוא לא היה החשוד המיידי, אבל לאט לאט אספו וחקרו את כל מי שהיה באותה עת בבית הספר. רומן זדורוב היה שיפוצניק, רצף במקצועו, שעבד בבית הספר, הוא מוזמן לחקירה בהתחלה כנחקר רגיל. ואז מתחיל להתעורר החשד, החשד מתחיל להתעורר כשמגלים שהבגדים שהוא לבש אותם באותו יום, שימו לב, 4 ימים לפני החקירה, נעלמו, שואלים אותו, איפה הבגדים? הוא אומר, שמנתי. כלומר, תוך 4 ימים זדורוב הגיע למימדים שכבר הוא זרק את הבגדים שלו, הוא הבין שהוא לא יוכל לחזור אליהם. זה מעורר אצל החוקרים כבר איזשהו תמרור של הזערה, הם מזהירים אותו בו במקום ואומרים לו, אתה נחקר תחת הזערה. יומיים נוספים חולפים והוא גם נעצר. כעבור 6 ימים במעצר, כשכבר גם נאספות ראיות נוספות, זדורוב מתוודה בפני המדובב בתא. כלומר, שמים איתו מדובב, שגרת חקירתית רגילה, לנו שאנחנו במטריה. שמו שני מדובבים לזדורוב, לאחד הוא לא האמין, אז הוא סרב לדבר איתו, ובפני השני הוא דיבר. הוא תשעי נכון, עם אותו ארתור, כן, שהוא לכאורה גם דובר שפתו. וזדורוב מתוודה בכלל בהתחלה לא בפני שוטרים, אלא בפני אותו מדובב בתאו. למחרת, הוא חוזר על ההודעה באופן מפורט בפני השוטרים, ואפילו מבצע שחזור. כלומר, תוך יומיים הוא מתוודה בפני מדובב, לאחר מכן בפני משטרה, מבצע שחזור. יומיים לאחר מכן, מה קורה? הוא מחליף ייצוג. עורך הדין החדש של זדורוב מודיע שזדורוב מכחיש את כל מה שהוא אמר בחקירות וחוזר בו מההודעות. אחרי הכחשה של עורך הדין, זדורוב שוב חוזר על ההודעה בפני המשטרה. וזה כמובן הופך לפרשת רומן זדורוב הידועה והשאלה מי באמת רצח את תאיר רדה. פסק הדין הזה לנו בדיני ראיות, נכון? שתנו כמרצות לדיני ראיות, מזמן לנו כל כך כל כך הרבה סוגיות, אבל היום בחרנו להתמקד רק בהודעת נאשם. את רוצה אולי להתייחס להיבט הזה של כיצד בית המשפט העליון בפסק הדין האחרון, אני אמר, כי היו כבר כל כך הרבה, מתייחס הפעם להודעה של רומן זדורוב. כן, מבחינת ההלכה אין פה חידוש מרתיט בנושא של פסילת ראיות. כן עמדו לפני בית המשפט שלושת סוגי הראיות, ההודעות שאותם אנחנו מכירים, הודעה בפני חוקרי משטרה, הודעה בפני מדובב והודעה על דרך של שחזור. הכל. הכל. הכל יש לנו. הכל יש לנו. ובית המשפט קובע לעניין מעמד ההודעה במשפט הישראלי היום, בית המשפט אומר פה דבר מעניין. הוא אומר, ההודעה היא לא מלכת הראיות, אבל היא גם לא שפחת הראיות. כלומר, ההודעה היא עוד ראיה כמו כל ראיה אחרת, והיא צריכה להיבחן במבחנים כפי שנקבעו בפסיקה. ובהקשר הזה, בית המשפט, ובניגוד גמור אולי לתפיסה שהשתרשה משום בציבור, שבית המשפט פה הקל ובית המשפט הרשיע אותו, בית המשפט ממש לא הקל, להפך. בית המשפט קבע שכדי להרשיע על סמך ההודעות האלה, נדרשת תוספת ראייתית מהסוג החמור ביותר אותו אנחנו מכירים, תוספת ראייתית מסוג של סיוע, שזה נושא שאנחנו כבר מלמדות לא היום, אלא בכיתה עצמה. אבל חשוב כן לומר את זה, שגם שלא הקלו ראש. שלא יקל ראש. וגם כשקבעו שלא היו אמצעים בלתי קשרים שבאמצעותם השיגו את ההודעות האלה, לא היה איום ולא היה, לא הייתה תרמית ולא הייתה הסעה ולא היה פיתוי חריג. כלומר, ההודעות האלה הושגו בדרך הישר, ולמרות זאת זה לא מספיק. למרות זאת צריך עוד תוספת ראייתית מאוד נכבדה כדי להרשיע על סמך ההודעות האלה. את רוצה אולי לסכם לנו?
כן, אנחנו 10 שנים מיזדורוב, למעשה, עשר שנים מיססחרוב. כשיססחרוב התקבל, זו הייתה בבחינת רעידת אדמה לנו, לאנשי המקצוע, לאורכי הדין, לשופטים, בכל התחומים, כל מי שעוסק בליטיגציה. אז יש לנו פרספקטיבה של שנים עכשיו כבר לאחור, ואנחנו יכולים לשאול שאלות, אנחנו יכולות בהחלט להעלות שאלות. האם טוענים ליססחרוב בבתי המשפט? המון. המון. כל היום אני מניחה, כל יום מנסים. האם בית המשפט מתייחס אבל להלכה הזו? כאן יש מחקר חדש שאת ביצעת יחד עם פרופסור מיכל תמיר, שבחן בדיוק את השאלה הזו. עד כמה בתי המשפט מתייחסים להלכת יששכרוב היום? נכון, אנחנו בדקנו גם כמה טוענים וגם כמה מתייחסים, ואנחנו גילינו שבמהלך השנים מאז יששכרוב נטען לפסלות ראייה למעלה מ-500 פעמים. כלומר, אנחנו מדברים פה על מאות מקרים. מאות מקרים ב10 שנים. יפה. שמתוכם בערך ב-300 מקרים גם נידונה השאלה לגופה. כלומר, ממש דנו בשאלה אם יש לנו כאן ראייה שניתן לפסול לפי כלל הפסלות הפסיקתית. ופסלו? לא מעט. כן, אנחנו גילינו שבכמעט 60 מקרים נפסלו ראיות על סמך כלל הפסלות. כ-10% אם אנחנו ניקח את המספר. אבל שווה לנאשמים לטעון לכלל פסלות. בהחלט שווה. רק אנחנו נדייק בעוד דבר אחד כך ונוסיף ש... איפה היו מרבית התיקים האלה שבהם נפסלו הראיות? כמו כל התיקים במדינת ישראל, שמרביתם היא בערכאות הנמוכות, ומיותר מגיע באמת לבית המשפט העליון. אז ברוב הזיכויים, ברוב באמת הפסקות של הראיות שאנחנו רואים זה בערכאות דלמטה, ככל שזה עולה למעלה לבית המשפט העליון, קודם כל לא רבים המקרים שעולים, כי ראינו שהפרקליטות מעדיפה, ואנחנו יכולות בהחלט להבין למה, כן, לא להביא את הדברים האלה לבית המשפט העליון, כדי לא לקבל הלכה שעוד יותר מרחיבה את יששכרוב, שעוד יותר מקשה עליהם. לכן גם באותם מקרים בערכאות דלמטה שבית המשפט פוסל ראייה, הפרקליטות מעדיפה לבלוע את הצפרדה הזו במקרה הקונקרטי ולא לטפס עם זה למעלה לבית המשפט העליון. באותם מקרים שאנחנו רואים שזה מטפס לבית המשפט העליון, זה בדרך כלל כשהראיה לא נפסלה בערכאות דלמטה, אבל אז אנחנו מגלים שבית המשפט העליון עצמו הוא שמרן. הוא לא ממהר לפסול ראיות, אלא באותם מקרים קיצוניים, כפי שאת ואני העלינו היום, המקרים של יוני אלזם. אבל גם צריך להוסיף שלא כל פסילת ראיה בהכרח תוביל לזיכוי. לחלוטין. אנחנו ראינו גם את זה. כמו אסף שי לדוגמה שראינו, שזה לא הוביל לזיכוי. אז עד כאן דוקטור דנה פוגאץ' ואני איתכם ביחד על פסילת ראיות קבילות ועל סעיף 12 לפקודת הראיות.